שלום, קוראים לי פאולה, אני מורה להיסטוריה, מלמדת בחטיבת ביניים, בחטיבת השחר הוד השרון, ואנחנו נלמד היום שיעור בהיסטוריה ביחד. אז בואו נצא לדרך. הנושא שלנו היום זה לקהילה היהודית באשכנז בימי הביניים. אחרי שאנחנו למדנו לערים בימי הביניים, בואו נראה את היהודים זוכרים, היו גם יהודים שחיו בעיר. מה נלמד היום? אנחנו נלמד על הקהילות באשכנז, על הקהילות השונות, איך הקהילה הזאת הייתה מאורגנת, איך הם טיפחו את הזהות היהודית בתוך הקהילה, על מה שנקרא תקנות הקהילה, ועל שתי דמויות מרכזיות, רש"י ורבי גרשום מאור הגולה, אלה הנושאים שלנו. אז בואו נצא. ובואו נתחיל, תשמעו איזשהו קטע קטן. יופי. ראינו את הקטע הזה בשאלה איך זה קשור בכלל למה שאנחנו לומדים. אז בסוף השיעור אנחנו נחזור לזה וננסה להבין איך זה מתקשר אלינו. ועכשיו בואו נתחיל. אנחנו מדברים על הקהילות היהודיות באשכנז. אז קודם כל בואו נמקם את עצמנו במפה ובואו ננסה להבין איפה אנחנו. הנה המפה, מפה שאתם כבר מכירים, מפה של אירופה, שבה רואים את כל הערים שקמו בימי הביניים, באזור הזה, האזור המקופקף, שזה אזור מסחר. אוקיי? אז אנחנו מזהים את אירופה, את מרכז אירופה, וישנו ערים שבצבע ירוק, או כחול אולי אתם רואים את זה. מה הם? בואו נסתכל שנייה, ואנחנו רואים שבמקרא כתוב לנו שאלה קהילות אשכנז. אלו הקהילות היהודיות שיש. אז מי הם הקהילות האלה? אנחנו מדברים, סליחה, אנחנו מדברים על שלוש קהילות, מגנצה, שפירה וברמייזה. אלה שלוש קהילות יהודיות שהן מופיעות באזור הזה, שמרכזיות, ששם התנהלו מרכז החיים היהודים. היו עוד הרבה קהילות, הן לא היחידות. אבל הם הקהילות המרכזיות. וקוראים להם קהילות שום, אז למה שום? למה שום? זו הכותרת שכתבנו פה, קהילות שום. מדוע כינוי שום? אז בואו ננסה להבין. כינוי שום כי זה שפירה, פרמייזה ומגנצה. שין, וו, מם, קהילות שום. קהילות שום הם הקהילות המרכזיות במרכז אירופה, בימי הביניים, שבה התפתחו החיים היהודיים, כי שם היו ישיבות גדולות וחשובות, ושם למדו חלק מהאנשים שאנחנו נדבר עליהם, שהם הפכו לחשובים מאוד לניהול חיי הקהילה. אז הבנו על איזה אזור אנחנו מדברים, בואו נסתכל על איזה תקופה אנחנו מדברים. ימי הביניים זו תקופה מאוד ארוכה, שנעה משנת 500 עד לשנת 1500, נכון? אנחנו לא בכל התקופה הזאת, אנחנו נתמקד בעיקר במאה, איזו מאה פה? במאה ה-11. אנחנו רואים את השנים פה, שנת 1000, שנת 1100, 1200, ואנחנו נהיה פה בתקופה הזאת של המאה ה-11, שזה תקופת חייו של רבי גרשום מאור הגולה, ראשית חייו של רש"י, וגם התקופה איפה שניתנה פריבילגיה של העיר שפירה, שאנחנו תכף נראה מה זה, למה זה. אז אנחנו בעיקר ממוקדים במאה ה-11, כמובן שזה גם קצת לפני וגם אחרי, תקופה של ימי הביניים. אז איך הגיעו בכלל היהודים האלה לאזור אשכנז? איך הם הגיעו? הם הגיעו בגלל כתבי זכויות. כתב זכויות, זו, קוראים לזה פריבילגיה, זה אותו דבר, כתב זכויות או פריבילגיה. ומה זה? מה זה אומר? אז הנה כתוב לנו פה, כתב חירות שהעניק האדון לתושבי העיר שהתפתחה בתחום שלטונו, נקרא כתב זכויות או פריבילגיה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על זה שזה איזשהו חוזה, איזשהו כתב חירות, זכויות, שנותנים לאנשים שבאים לעיר. אדון העיר מקבל אנשים וקובע פה חוקים. הפריבילגיה קובעת, או כתב הזכויות, הם קובעים את המעמד של האנשים האלה שמגיעים, אם זה יהודים או מישהו אחר. היא מגדירה מהם המיסים שיוטלו עליהם,
ומה עם המיסים שפטורים מהם? יש אנשים שפטורים ממיסים. מי היה פטור ממיסים בתקופה הזאת של ימי הביניים? נכון, אנשי הכנסייה. אתם זוכרים את זה. אז זה מה שזה קובע. וקובע גם מה החירויות של התושבים, במה יכולים לעסוק, במה לא. בכל עיר ניתנו כתבי זכויות שונים, תלוי באדון העיר. הוא נתן את כתב הזכויות, והוא קובע את הפרטים האלה. הנה ישנו פה כתב זכויות שניתן ב-1084 ליהודים בעיר ברמז, גם עם החותמת והכל. אז היהודים מגיעים לכל האזור הזה של אשכנז, בעקבות כתבי זכויות שאדוני העיר נתנו ופרסמו עבור היהודים. כך הם מגיעים. אז בואו נכיר אחד מכתבי הזכויות האלה, כדי לנסות להבין איך היהודים מגיעים. וזה כתב הזכויות של יהודי שפר ב-1084. והוא מתחיל ואומר בסעיף הראשון, את היהודים שהובו הושבתי מחוץ לעדה. העדה, הכוונה לתושבים הנוצרים. את היהודים שהובו, שהגיעו, הם לא יושבים יחד עם הנוצרים, מחוץ לנוצרים, ומקום מגוריהם של שאר התושבים, למען לא יהיו בנקל ובקלות למפגע לפרעות ההמון הגס. הקפתי אותם חומה. ואת מקום מושבם מסרתי להם בתנאי, כי מדי שנה ושנה עליהם לשלם 3.5 ליטרות וכסף לעיר שפירה, לצורכיהם הכלליים של האחים, הכוונה לנזירים במנזר המקומי. בואו ננסה להבין מהם הזכויות ומה החובות של היהודים על פי סעיף זה, סעיף ראשון. מה הם יכולים לעשות ומה לא. אז הוא אומר, הבאתי את היהודים והושבתי אותם לא יחד עם הנוצרים, אלא נתתי מקום מגוריהם נפרד. למה? כדי שלא יפריעו להם, שלא יהיו למפגע לפרעות ההמון הגס, שההמון לא יתנפל עליהם כדי להגן עליהם. והקפתי אותם חומה, זאת אומרת, היהודים יהיו באזור מוגן. זכותם של היהודים. את מקום מושבם של היהודים מסרתי להם בתנאי. ומה התנאי? כי מדי שנה ושנה עליהם לשלם ככה וככה מס. ולמה נועד המס? דווקא נועד לצרכים של הנזירים במנזר המקומי. זאת אומרת, היהודים הולכים פה לממן משהו מהנזירים, אבל זה היה מקובל, כי הם היו שם. אז הנה דוגמה לסעיף אחד, ואיך הוא בא לידי ביטוי בפועל. איך המסמך הזה הופך למציאות. הוא הופך ככה למציאות. מקימים בערים שכונות של יהודים. הנה שכונה של יהודים ברומא. לשכונה הזאת קוראים רינו סן אנג'לו. ב-1777 אנחנו רואים בתוך העיר רינו סן אנג'לו, האזור הצהוב הזה, זה האזור של היהודים. זה שכונת היהודים. כמו שהיה כתוב בכתב הזכויות, כל מיני ערים כתבו כתבי זכויות דומים, אתם צודקים, הכתב זכויות ההוא היה של שפרה, וזה ברומא, עיר אחרת. אבל גם בערים אחרות נתנו ליהודים אזור משלהם. הנה עוד דוגמה. שכונת היהודים בפרנקפורט. פה היא לא מסומנת בצהוב. אתם מצליחים לראות איפה היא? אתם מצליחים לקרוא משהו ולהבין, גם אם זה לא בעברית. אני בטוחה שחלק מכם כבר מצאתם שכתוב פה יודנגז, זאת אומרת רחוב היהודים. איפה העיפרון שלי? הנה פה כתוב יודנגז, זה רחוב היהודים. זאת אומרת, האזור הזה היה האזור איפה שיושבים היהודים. ויש לנו פה עוד משהו, יודנמרקט. זה האזור של השוק היהודי. היה שוק רק ליהודים. למה יהודים צריכים רק את השוק שלהם? כי הם לא אוכלים את כל הדברים שכולם אוכלים. הבשר שלהם כשר. דברים בפסח, הם לא אוכלים דברים מסוימים. אז היה להם גם אזור כזה של, סליחה, שלהם. אז הנה, איך בא לידי ביטוי הפריבילגיה הזאת בפועל? מקימים שכונות של יהודים, אזורים שלהם. והנה דוגמה נוספת. הנה שכונת היהודים כפי שאנחנו רואים אותה בציור הזה. אז בואו נסתכל שנייה. הציור הזה הוא רחוב היהודים. איך אתם מתארים את הבניינים במקום? האם המבנים גרים אנשים? ועל פי מה אתם קובעים את זה?
מה עושים האנשים ברחוב? מדוע יש התקהלויות שם? אילו כלי תחבורה אתם מזהים בציור? ושאלה האחרונה, הציור הזה נקרא על שם רחוב הגטו, רחוב בגטו. הנה, כתוב פה, ביה רואה אין גטו רומא, הגטו ברומא. למה גטו? אז בואו ננסה להתחיל לראות מה קורה בציור הזה שמתאר את שכונת היהודים ברומא בימי הביניים. אז קודם כל, מה אנחנו יכולים להגיד על הבניינים? נכון, אנחנו רואים, הם לא חדשים והם לא הכי טובים, אבל יש פה בנייה מסודרת, באבן, יש פה מבנים. יש פה מבנים מסודרים, זאת אומרת, זו שכונה שהיא חיה וקיימת. האם במבנים האלה גרים אנשים? מה אנחנו יכולים להגיד? גרים או לא גרים? ברור שגרים אנשים, אנחנו יכולים לדעת את זה על פי מה? על פי הכביסה שתולים פה בחוץ. אם תולים כביסה, זה אומר שאנשים חיים. יש בטח עוד כל מיני דברים שקורים שם. ברחוב הזה מתנהל עכשיו שוק כנראה. מוכרים דברים, שימו לב, יש פה, הוא בודק פה משהו, האיש שפה עומד במרכז, מתנהל פה איזשהו דיון סביב משהו, מחירה, החלפה, גם פה מצד שמאל אנחנו רואים שמתנהלים דברים. יש פה סחורה שהובה. יש לנו פה רחוב תוסס שמתנהל גם שוק קטן, אבל מתנהל פה שוק. אנחנו רואים מבחינת כלי תחבורה, אנחנו רואים פה עגלה. העגלה הזאת היא עגלה פשוטה. היא לא עגלה עם סוסים במאוד של השירים. היא עגלה קטנה שכנראה אדם אחד סוחב אותה ולוקח אותה. בשאלה, למה קוראים לזה גטו? אנחנו מכירים את המושג גטו ויש לזה הקשר מאוד מאוד שלילי. ופה אנחנו רואים חיים רגילים. ובכל זאת כתוב, הגטו ברומא. אז למה גטו? כי גטו זה היה שם המקובל לשכונה או לרחוב של יהודים, שהם מסוגרים ומופרדים משאר חלקי העיר. אוקיי? כמו שהיה כתוב בכתב הזכויות. מקור המונח גטו הוא בוונציה, שבה הוכנסו היהודים ב-1516 לשכונה נפרדת, שנקראה גטו נובו. בעצם המושג גטו בא לתאר אזור סגור, איפה שגרים היהודים באזור סגור, סגור ומוגן, לאו דווקא סגור ומאיים. הגטו בימי הביניים הוא בעצם השם שניתן לשכונת היהודים. ולכן המונח גטו כאן הוא בהקשר חיובי של שכונת היהודים, ולא כמו שאנחנו מכירים. וזה חשוב מאוד שאנחנו נשים לב לזה. כי אנחנו פוגשים את המילה גטו, ותלוי באיזה תקופה אנחנו מוצאים אותה, יש לה הקשר שונה לגמרי. כאן הגטו היהודי זה שכונת היהודים, בה הם חיו באמת מסוגרים ומופרדים, אבל בעיקר כדי להיות מוגנים. אז את כל זה ראינו, כי ראינו את הסעיף הראשון בתוך כתב הזכויות, שמאפשר ליהודים לגור, נותן להם שטח, בתוך העיר. בואו נסתכל על עוד סעיף. אנחנו עדיין בכתב הזכויות של שפיר ב-1084. והסעיף השני אומר, נתתי להם רשות וזכות לעסוק בחילופין של זהב בכסף ולקנות ולמכור כטוב בעיניהם בקרב מקום מושבם, בכן מן המקום מחוץ לנמל ועד לנמל האוניות בנמל עצמו. את הרשות הזאת נתתי להם גם בכל העיר. מה הזכויות ליהודים על פי הסעיף הזה? מה קורה פה? אז בואו ננסה להבין. נתתי להם, למי? ליהודים. רשות וזכות לעסוק בחילופין של זהב בכסף, בלקנות ולמכור כטוב בעיניהם. זאת אומרת, נתן להם אישור לעסוק במסחר. יש להם אישור לעסוק במסחר ולעסוק בהחלפת כספים, חילופין של זהב בכסף. ככה יהודים מתחילים לעסוק גם בהלוואה בריבית, הם נותנים כסף, למי שזקוק נותנים לו אשראי, מקבלים אחר כך, ותכף נראה את זה. אז הנה הם עושים את זה כי יש להם אישור מאדון העיר לעסוק בדברים האלה. גם המסחר שיש להם זה מסחר שהם יכולים להגיע בכל העיר וגם בנמל. אז בואו נסתכל שנייה על התמונה הזאת, על הציור הזה. אוקיי? זה תיאור מימי הביניים של יהודי, שיהודי בעסקת כספים עם נוצרי. בואו נראה מה קורה פה.
מה מתרחש בתמונה? אנחנו רואים שיש פה איזושהי עסקת כספים. מישהו בא פה עם שקית, אוקיי? קונה, מוכר, לוקח משהו, יש פה עוד חפצים בכסף. והשאלה היא גם, איך אני יודעת מי היהודי ומי לא היהודי? מאיפה אני יודעת לזהות את האנשים האלה? אז מסתבר שזה קל. בימי הביניים קל מאוד לזהות את היהודים. כי היהודים הסתובבו בימי הביניים עם כובע מחודד. כובע מחודד כמו שאתם רואים פה, אתם רואים פה את היהודים כובע מחודד. למה? גם חלק מהתקנות שנקבעו היה כדי להבחין ביהודים, כדי להפריד אותם, כדי שיראו ולא יתערבבו, כדי שלא יהיה חס וחלילה מצב שהם מתחתנים עם איזושהי מישהי נוצריה, כדי לזהות את היהודים, הם לא התבקשו, הם חויבו ללכת עם כובע מחודד, אז אנחנו נראה את זה בהמון ציורים מימי הביניים, כובע כזה או כובע כזה. בואו נמשיך עם כתב הזכויות. וכתב הזכויות אומר, בנוסף, על זה נתתי להם מאחוזת הכנסייה מקום קבורה לנחלה. ועוד סעיף, וכשליט העיר בין התושבים, כך ראש הכנסת בין היהודים. על אף לחרוץ כל ריב ומשפט אשר יהיה ביניהם או עליהם. אולם, במקרה שלא יוכל לחרוץ משפט, זאת אומרת שלא יוכל להכריע ולפסוק, יבוא הדבר עד בישוף העיר. בסעיף אחרון, השמירה בלילות, ההגנה והביצור של החומה מוטלת עליהם רק במקום מושבם. אז עוד פעם, מה עם הזכויות וחובות שיש לנו פה? יש לנו שלושה סעיפים. אני אתחיל מלמטה למעלה, אוקיי? סעיף ה', השמירה בלילות בהגנה מוטלת עליהם. זאת אומרת, היהודים הם אלה שצריכים לדאוג לשמור באזור שלהם. סעיף ד' אומר, וכשליט העיר בין התושבים, כמו שאני שליט בין כל התושבים, כך ראש הכנסת בין היהודים, כך מי שעומד בראש הקהילה היהודית, הרב, הדמות המרכזית, הוא בין היהודים. במה זה אומר? הוא יכול לחרוץ כל ריב ומשפט אשר יהיה ביניהם עליהם. זאת אומרת, יש לרב של הקהילה או לסמכות בתוך הקהילה היהודית, יש לו את היכולת לשפוט. לא צריך ללכת להישפט בבית משפט שלהם, של העיר, היהודים נשפטים ביניהם. וזה חשוב, כי הם נשפטים על פי המשפט היהודי. ובנוסף, נתתי להם מאחוזת הכנסייה מקום קבורה לנחלה. זאת אומרת, הוא נתן מקום להקים בית קברות. והנה דוגמה של בית הקברות העתיק בפראג, אחד מבתי הקברות הכי עתיקים, היהודים הכי עתיקים שאנחנו מכירים, מעל 500 שנה. ולמה זה כל כך חשוב לציין שהיהודים קיבלו בית עלמין? איך זה עוזר ליהודים? מה אתם חושבים? נכון, זה חשוב כי נתנו ליהודים מקום קבורה משלהם, כדי שיקברו על פי הכללים שלהם, על פי הנוהג שלהם. יהודים ונוצרים לא קוברים בדיוק אותה דרך. אנחנו היהודים קוברים את המת ממש בסמוך לרגע שהוא נפטר. הנוצרים ממתינים כמה ימים. אנחנו קוברים את המת עטוב בטלית. הם קוברים אותו בתוך ארון. הטקסים הם שונים, הרגלים הם שונים. וברגע שנותנים לך מקום לטקס של הקבורה של היהודים, יש לזה חשיבות, כי זה אומר שמכבדים את היהודים ונותנים להם לקיים את המנהגים שלהם ואת המצוות שלהם. אנחנו ראינו עכשיו דוגמאות איך כתב הזכויות בא לידי ביטוי בשטח. כתב הזכויות אפשר להם לגור בשכונות משלהם, בשכונות הסגורות האלה הם היו מוגנים, הם יכלו לשמור על המצוות שלהם, ואנחנו נראה איך זה מתקדם ומתפתח, אבל עכשיו נצא לרגע של הפסקה, יש לכם 10 דקות הפסקה, ואז ניפגש שוב כדי להמשיך את השיעור. ביי לכם.
שלום, חזרנו. מקווה שנחתם קצת, ואנחנו חוזרים לקהילה היהודית באשכנז. זה הנושא שלנו היום. אז מה עשינו? דיברנו על זה שהיהודים מגיעים בעקבות כתב זכויות, שנותן להם כל מיני אפשרויות. אבל איך הקהילה היהודית בעצמה היא מאורגנת? זה מה שאנחנו הולכים לבדוק עכשיו. אז הקהילה היהודית באשכנז יש שם מוסדות. המוסדות האלה מוכרים לנו גם בימינו. אבל בואו נראה מה היה. כמובן שכל המוסדות הולכים מסביב לבית הכנסת. בית הכנסת הוא המוסד המרכזי של הקהילה היהודית. שם מתקיימת תפילה, שם נפגשים יהודים 3 פעמים ביום לתפילה, לשחרית, מנחה וערבית, וזה המקום המרכזי. אבל מסביב לבית הכנסת מתפתחים כל מיני מוסדות שבאים לעזור ליישוב. מהם המוסדות האלה? למשל מוסדות חינוך. תלמוד תורה, בית מדרש, החדר איפה שלומדים הילדים. אנחנו יודעים שהילדים בקהילה היהודית למדו מגיל צעיר, למדו לקרוא, למדו לכתוב מגיל צעיר. אז הנה מוסדות חינוך התפתחו מסביב לקהילה כדי לשרת את הקהילה ולאפשר לילדים לקבל חינוך. היו מוסדות צדקה. הרי לא כל אנשי הקהילה יכלו תמיד לעמוד בכל הדרישות הכלכליות, ולכן היה בית תמחוי שמספק מזון למי שזקוק לזה. היה בית חתונות, ששם אפשרו לאנשים שלא היה להם איפה להתחתן, להתחתן שם, לזוגות צעירים. אלה היו מוסדות שהיו מסביב לבית הכנסת, זאת אומרת, חלק מהקהילה. היו מוסדות משפט, בית דין רבני. למדנו קודם שבפריבילגיה נתנו לראש, מי שיושב בראש הקהילה היהודית, להיות השופט בקרב היהודים. אז אוקיי, אז צריך בית דין, בית דין רבני. צריך סמכויות משפט. אז היו מוסדות כאלה שהם אלה שהביאו למשפט ברגע ששניים רבו, ברגע שהיה איזה מחלוקת בין שניים בעניינים כלכליים או בעניינים אחרים. והיו מוסדות ייחודיים ליהודים. יהודים צריכים בית עלמין כי יש להם מנהגי קבורה משלהם. יהודים צריכים מקווה כי יהודי טובל במקווה לפי מצווה. יהודים צריכים שחיטה כשרה ולכן צריך שיהיה שוחט שוחט את השחיטה הכשרה כדי שיהיה מה לאכול. כל המוסדות האלה היו והתפתחו בימי הביניים. אנחנו מכירים אותם, מכירים אותם בימינו, התפתחו אז. בואו נזהה אותם פה. בואו נראה מי מזהה, מה זה מה, מכל אחד מהדברים האלה. בואו תסתכלו רגע, תסתכלו על כל תמונה או תמונה, ובואו נראה. בואו נתחיל מצד שמאל, בתמונה הזאת. מה קורה פה? מה האיש הזה עושה? מה האיש פה עושה? נכון, אנחנו מדברים פה על השוחט. הנה השחיטה הכשרה, והנה השוחט, אחד המוסדות שהיו בקהילה. מה קורה כאן? יש לנו פה חתן וכלה מתחת לחופה, שזה בעצם הטלית, ויש פה את הרב שמברך עם הכוס ביד. בעצם יש לנו חתונה, חתונה יהודית, והנה בית החתונות. ואיך אנחנו יודעים, מעבר לזה שכתוב בעברית, איך אנחנו מזהים את היהודים, אתם זוכרים? אנחנו מזהים אותם על פי הכובע המשולש הזה. הכובע הזה תמיד מראה לנו שמדובר על יהודים. גם בציורים שאנחנו פחות מזהים אולי, שלא כתובים בעברית. אז יש לנו שוחט ויש לנו בית חתונות. מה עוד אנחנו מזהים פה? הנה, זה מקווה טהרה. זו מקווה עתיקה באירופה, שנמצאת מתחת לפני השטח. במקווה טהרה, כי יהודי מגיע לטהרה במקווה כל שבוע, ואישה צריכה להגיע אחרי המחזור החודשי, ולכן חייבים בקהילה שיהיה מקווה. מה עוד אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה את התלמוד תורה, איפה שלומדים. איפה אנחנו רואים את זה? אתם רואים את המלמד פה, ואת הילד שלומד. הנה מלמד, והנה הילד שלומד. והנה תלמוד תורה, אחד המוסדות של הקהילה. כמובן אנחנו רואים את המוסד המרכזי שאנחנו מכירים, את בית הכנסת, בית הכנסת העתיק פה, מופיע לפנינו, בית הכנסת העתיק בפראג, וגם את מה שראינו קודם, את בית העלמין. כל המוסדות האלה שדיברנו קודם, יש להם ביטוי, או תמונות או בציורים מופיעים, כי הם היו המקומות המרכזיים של הקהילה. ולמה? למה אנחנו צריכים? כי כדי לקיים מצוות בעולם היהודי, חייבים מוסדות שונים שמאפשרים לנו. אז יש לנו פה טבלה, ובואו ננסה
אני אנסה לעשות אותה, אני אתן לכם את הרגע לעשות. אשלים את הטבלה, מהי המצווה שעומדת מאחורי כל אחד מהמוסד, ומה המוסד המתאים לכל אחד מהמצוות. אז יש לנו שני מוסדות פה, בית כנסת ובית תמחוי. מהי המצווה שמתאימה לכל אחד? למה צריך בית כנסת? מהי המצווה שמתקיימת? נכון, התפילה. ובבית תמחוי, מה התפילה? מה התפילה, אני אומרת? מה המצווה שאנחנו מקיימים, ברגע שאנחנו מקיימים בקהילה שלנו בית תמחוי? הצדקה. אנחנו נותנים אוכל למי שחסר. יש לנו מצווה שהיא טבילה ביום שישי, ולנשים זה טבילה בסיום המחזור החודשי ולפני החתונה. איזה מוסד אנחנו זקוקים בקהילה כדי שנוכל לקיים את המצווה הזאת? נכון, הזכרנו אותו קודם, המקווה. בהקבורה המיוחדת ליהודים על פי כל המנהגים, מחייב שיהיה בית עלמין. בלחופה בקידושים, שזה אחד ממצוות, אנחנו חייבים שיהיה בית חתונות. אז הנה אנחנו רואים שיש התאמה בין הצרכים של היהודים בגלל קיום המצוות, לבין המוסדות שהם הקימו מסביב, וככה הקהילה החלה להתפתח. אבל אמרנו שלמנהיגי הקהילה יש גם את הסמכות לקבוע בכל מיני ריבים שיש בין האנשים, נכון? ויש להם את הסמכות, מה שנקרא, לתקן תקנות. לתקן תקנות זה כמו לחוקק חוקים. תקנה שקיימת ביישוב, אוקיי? התקנות הם סוג של חוקים, שמסדירים את חיי היום-יום בקהילה היהודית, והם עוזרים לשמור על הזהות היהודית. איך הם עוזרים לשמור על הזהות היהודים? כי קובעים את החוק שתופס את כולנו, את כל אנשי הקהילה. בכל קהילה וקהילה תקנו תקנות שונות, כי הם היו שונים זה מזה. אבל בואו נסתכל על דוגמה. דוגמה לתקנה אחת של הקהילה היהודית. וכתוב בה, באילו אין ההסכמות, ההחלטות שהסכמנו להן, כל מלווה בריבית ומקבל את תשלום ביבול, כגון חיטה, שיפון, קוסמת או ענבים, יביא 1/20 מרווחיו לקופת הצדקה. זה מה שכתוב פה. במה עוסקת התקנה הזאת? אל מי היא מופנית? ועל פי תוכן התקנה, מהי הסביבה איפה שהקהילה היהודית הזאת נמצאת? אז בואי נראה, במה היא עוסקת? נכון, היא עוסקת במיסים, באיזושהי מיסוי שיש לחברי הקהילה כלפי הקהילה. נכון? בין מי היא מופנית? אל כל מי שמלווה בריבית. ראינו קודם שהיהודים יש להם אישור לעסוק בכסף ובזהב. הם מלווים בריבית, זאת אומרת הם נותנים כסף, אחר כך גובים עם ריבית. ולכן, אם היהודי הזה שמלווה בריבית, הוא קיבל את זה ביבול של חיטה שיפון קוסמת או ענבים, הוא יצטרך לתת חלק לקופת הצדקה. ומה יעשו לקופת הצדקה? ייתנו את זה כנראה לבית תמחוי, למקומות אחרים. ואנחנו לומדים מזה שגם שהקהילה הזאת הייתה בסביבה כפרית. כי אם לא, לא היו מדברים על חיטה שיפון בקוסמת, היו משלמים בכסף מלא. והנה עוד אחד מתקנות הצדקה. ועוד הסכמנו לתת לכל אורח ואורח סכום כסף מקופת הצדקה. ועוד הסכמנו שאם יבוא איש או אישה מבני הקהילה לקבל צדקה לנישואי הבת או האחות, ייתנו להם הגבאים מקופת הצדקה. זאת אומרת, אנחנו נעזור לחתונת הבת או האחות, כי משפחת האישה משלמת לחתונה, נעזור כדי שאפשר יהיה לחתן לקיים את המצווה של קופה וקידושים. ויש פה עוד מצווה באיור הזה. בואו תסתכלו מה אנחנו רואים פה. אנחנו רואים פה איש שיושב פה, ואנחנו רואים פה כל מיני אנשים שמחלקים, ופה אנשים שמקבלים, יש אישה והרבה ילדים, יש גם תינוק פה. וזה סכנה לעניים מקמחא דפסחא, וזה מתוך איזושהי אגדה מהמאה ה-13, טיפה יותר מאוחר מהתקופה שלנו, אבל עדיין באותה התקופה של ימי הביניים, אנחנו רואים שהצדקה היה חלק מהמצוות החשובות ביהדות, והנה גם מתועד באחד האגדות מהתקופה, מקור ראשוני עוד פעם. ומה עם סוגי התקנות שמתקנים מי שראשי הקהילות? סוגי התקנות הם שלושה סוגים. יש תקנות צדקה, יש זכויות של חברי הקהילה, ויש ענישה לחברי הקהילה. מה שראינו קודם, היו תקנות צדקה. את
הצדקה לתת, לקיים חתונה, ואת העיוול שצריכים להעביר לקופת הצדקה. אלה דוגמאות לתקנות צדקה. אבל מה לגבי שניים אחרות? בואו נשים לב. אחד המנהיגים של הקהילה, אחד מראשי הקהילה היהודית באשכנז באותה תקופה, הוא רבי גרשום מאור הגולה. רבי גרשום מאור הגולה הוא חי בקהילת מגנצה, אחת מקהילות שום, זוכרים? שפירה ורמאסי במגנצה. והוא חי בסוף המאה העשירית, תחילת המאה ה-11. הוא יסד ישיבה במגנצה, בה הוא לימד, הוא גם חיבר פיוטי תפילה ותיקן תקנות, וגם השיב על שאלות של יהודים בנושא הלכה. מה זאת אומרת להשיב על שאלות? יהודי שנמצא בכל מיני קהילה לא יודע איך לנהוג עכשיו עם משהו, כי אין בשר כשר, האם בתקופה הזאת מה מותר לו, מה אסור לו לאכול, אם אין אופציה להגיע לשוחט כשר. שולח את השאלה למי שמנהיג את הקהילה, והוא עונה תשובה. קוראים לזה שאלות ותשובות. בשאלות התשובות האלה יש המון המון הנחיות של איך לחיות בתוך הקהילה היהודית. אבל בואו נסתכל, הוא תיקן תקנות אמרנו, זאת אומרת, חוקק חוקים לקהילה שלו ולכל הקהילות באזור אשכנז, כי אחד הדברים שהוא רצה, זה היה שכמה שיותר קהילות יהיו עם אותם חוקים, שלא יהיה לכל קהילה תקנה שונה, ואז בעצם זה מפריד בין היהודים במקום לחבר. כדי לחבר עליהם, ביניהם, הוא ביקש לתקן אותם תקנות. בואו נסתכל, מתוך תקנות הרגמה, שזה רבי גרשון מאור הגולה. חובה לשלם מיסים לקהילה. אסור לשאת יותר מאישה אחת. אסור לבעל לגרש את אשתו נגד רצונה. אסור למעבירי מכתבים לקרוא אותם. יש לקבל חזרה לקהילה יהודים שהמירו דתם במעוניינים לחזור. וחל איסור להפוך את הבית למקום תפילה, על מנת לאסור מיחיד להתפלל שם. בעצם מה הסוג התקנות שיש ברשימה הזאת? לאיזה קבוצה אתם משייכים אותם? דיברנו על זה שיש תקנות צדקה, יש תקנות של זכויות וחובות ויש ענישה. איפה אלה נכנסות? נכון, זה מסדיר את זכויות וחובות של חברי הקהילה. ושימו לב איזה דברים מעניינים. קודם כל, חובה לשלם מיסים. חייבים. פעם ראשונה שיש פה תקנה שאסור לשאת יותר מאישה אחת, עד אז היה נהוג שיש לגבר יותר מאישה אחת, יכול להתחתן איתם פעם אחת. קובע, רבי גרשום מאור הגולה, הרגמה, קובע שזה אסור, והאיסור הזה חל עד ימינו. Okay? ביהדות אין ביגמיה, ביגמיה זה שתי נשים. ביהדות אסור מאז רבי גרשום מאור הגולה, מאז התקופה הזאת. הוא גם קובע גם משהו מאוד מעניין על זכויות האישה. אסור לבעל לגרש את האישה נגד רצונה. אישה לא רצתה לעזוב, הוא לא יכול לגרש אותה. בתקנה שבאמת חשובה לאישה. במשהו שנראה לנו כל כך טריוויאלי וכל כך ברור, זכויות, זכות לפרטיות, הזכות שלי, כאילו אם כתבתי משהו מה מישהו מותר לו לקרוא, אבל זה לא היה קיים אז. והוא קובע שמי שמעביר מכתבים ממקום למקום, אסור לקרוא אותם. זה חדש, זה לא בימינו שברור לנו שאף אחד לא יקרא את מה שאני כותבת, זה שלי. הזכות לפרטיות, עוד לא דיברו על זה בכלל. והנה, האיש קובע את התקנה הזאת. וגם משהו מאוד חשוב, אפשר לקבל את היהודים שהמירו דתם חזרה לעולם היהודי. הם המירו דתם, למה המירו דתם בהתנצרו? בגלל סכנה, בגלל שחייבו אותם, הנוצרים אמרו להם, או שתתנצרו או שאתם עוזבים את המקום. היהודים האלה התנצרו, אבל ברגע שהתנאים השתנו והם רצו לחזור לחיק היהדות, אמר הרגמה, מקבלים אותם. לא מזכירים להם מה עשיתם. מקבלים אותם, והנה, שימו לב איזה דברים חשובים. אז הנה, אלה תקנות שיש לנו, תקנות שמדברים על זכויות וחובות. יש לנו גם תקנות של ענישה. למשל, חרם היישוב. חרם היישוב היה תקנה שקבע שכל היישוב צריך להסכים למישהו חדש שמגיע. לקבל אותו או לא לקבל אותו. מעין הצבעה, אנחנו אם מצרפים אותו או לא. זה חרם היישוב, אבל אנחנו מדברים על חרם שהיה העונש הכי הכי חמור שניתן ליהודים, שהוטל ברגע שמפרו את התקנות. ברגע שמפרו את התקנות או על פנייה להישפט על ידי מוסדות המדינה במקום מוסדות הקהילה.
זאת אומרת, אם מישהו פנה לבישופ במקום לפנות לרב, אז יטול עליו חרם. והחרם הוטל בבית הכנסת, בפני כל האנשים, והמוחרם היה מושפל שם, והרחיק אותו מהקהילה, ואלה היו רגעים מאוד קשים, עונש כבד. והנה אנחנו רואים פה את הבישוף, ואנחנו רואים את היהודי, שאנחנו מזהים אותו על, כה, על פי הכובע, באחד המפגשים שיש לנו כאן. כל מה שהתנהל באותם ימים, התנהל בשפה שהתפתחה באזור הזה של אשכנז. השפה הזאת קוראים לה יידיש. והשפה, זו שפה של יהודי אשכנז, והנה אנחנו רואים פה עיתון ביידיש מ-1687, ואנחנו רואים שהאותיות הן אותיות עבריות, אבל עתיקות יותר. והנה ספרות יידיש אבל מודרנית, כי גם היום משתמשים בשפה הזאת, ואנחנו יכולים לראות שהיא כתובה באותיות עבריות. יש לי משהו לספר לכם, אתם יכולים לדעת בדיוק על מה מדובר. והנה פה כתוב דשני מלכה, מלכה זה מלכה, כמו בעברית, כי היידיש לוקח הרבה מהעברית, אוקיי? שני זה שלג, ויש לנו פה סיפור שכולכם מכירים, אבל ביידיש, דשני מלכה זה שלגיה. והנה, אם תשימו לב, כתוב פה שזה של אנדרסן. זאת אומרת, יש לנו פה ספרות ביידיש אקטואלית, כי גם היום משתמשים בשפה. אבל אז התחילה להתפתח. היידיש שימשה את יהודי אירופה במהלך יותר מאלף שנה, החל מהמאה העשירית שאנחנו מדברים עליה, והיא הפכה ללשון שבה דיברו היהודים, כל יהודים באזור של אירופה דיברו בשפה הזאת. הם השתמשו בשפה היידיש גם כמשהו ששומר עליהם ביחד, כי ברגע שהם דיברו את השפה שלהם, גם אם אתה ביישוב אחר, גם אם אתה גר בקהילה אחרת, כולם מדברים יידיש, מקרב בין היהודים במקום להרחיק ביניהם ולקרב אותם למקומות לאיפה שהם גרים. עוד דמות חשובה מאותם ימים הוא רש"י, שאתם שמעתם על רש"י. אחת הדמויות החשובות ביותר ביהדות אשכנז, רבי שלום יצחקי, רש"י, הוא למד במגנצה, בישיבה במגנצה, באותם קהילות, הוא במאיס, בקהילות השום, הוא היה פרשן של המקרא והתלמוד, זאת אומרת, הוא כתב פרשנות למקרא ולתלמוד, וכתב גם הוא מאות תשובות לשאלות של יהודים שפנו בענייני הלכה. והנה אנחנו רואים את ברכת שנה טובה פה, עם דיוקנו של רש"י, מתוך הספרייה הלאומית, זה מראה כמה שהוא היה דמות חשובה. הרי הראו אותו גם בברכת שנה טובה. רש"י כתב פירוש למקרא, בזה הספר העברי הראשון שהוא הודפס. והוא הודפס עם האותיות האלה שאנחנו רואים פה, שאנחנו מכירים היום ככתב רש"י. פשוט אלה האותיות שאיתם הודפס ב-1475, הפירוש של רש"י לתורה ולתלמוד. האותיות האלה היו נהוגות ביהודי ספרד דווקא, והם הגיעו, ואנחנו מכירים אותם היום כפירוש, כאותיות רש"י. והנה חדרו של רש"י בגרמניה, בברמייס, שגם זה נמצא באיזשהו אתר שכתוב ביידיש, כמו שראינו, בילדר פונדר רש"י שול עם ברמייס, שזה תמונה של בית הספר של רש"י. והנה תראו את המקום הפשוט הזה. אז בעצם, מה למדנו היום? הכרנו את קהילות שום, הכרנו את מוסדות הקהילה היהודית בתפקידים שלהם, גם את התקנות בחוקים שנחקקו בתוך הקהילה, למדנו על התקנות במוסדות ששמרו על הזהות היהודית של הקהילה, והכרנו שתי דמויות מרכזיות, את רש"י ואת הרגמ"א, ולמדנו קצת על שפת היידיש. אז עכשיו בואו נראה, אם אתם זוכרים שראינו את זה, איך זה מתקשר לנו. זוהר. והנה, באלה דמויות שאתם מכירים היום, אתם מכירים את מי ששר פה, וכל מי ששר פה, בעצם יש לנו פה מחרוזת שירים ביידיש, השפה בה ודיברו יהודי אשכנז, שגם היום משתמשים בה. יש לכם מטלה כדי לבצע בעקבות מה שלמדנו. בזה להכין עיתון, עיתון של הקהילה היהודית באשכנז. המשימה שלכם זה כתיבה ועריכה של עיתון,
שמסקר את הקהילה היהודית באשכנז בימי הביניים. מה צריך להיות בעיתון? בעיתון אתם הולכים לתת מידע על כל הנושאים שלמדנו, חינוך בקהילה, מוסדות הקהילה, עזרה הדדית, תקנות, תפילה, ארגון הקהילה, כל אחד מהנושאים האלה. אתם יכולים להיעזר בספר הלימוד כמובן, אתם יכולים להיעזר בכל מיני אתרים שמספרים את הדברים, ואתם צריכים לבצע את הפעולות הבאות שרשומות פה. לבחור שם והעיתון בשנה יציאה לאור, יש לכם פה דוגמאות של עיתונים שנעשו כבר. חלוקה למדורים, פוליטיקה, כלכלה, חברה, בישול, לא משנה מה. חלוקה לכמה מדורים. אתם צריכים לכתוב כתבות מסוגות שונות, גם דיווח, גם פרשנות, וגם רעיון. לפחות 3 כתבות, יש להקפיד על 3 כתבות לפחות בנושאים מגוונים המאפיינים את הקהילה. בין צריכים להיות בסוגות שונות, שימו לב. אפשר לראיין את מישהו ולדווח על משהו אחר. תצרפו גם פרסומות, זה כראות עיניכם, פרסומת שמתאימה לאותם ימים. מה יכולים לפרסם באותם ימים? טוב המשולש למשל. ואת הכתבות ואת הפרסומות שמשקפים את הקהילה היהודית, בימי הביניים אתם תגישו למורה שמלמדת בכיתה. אז ניפגש בשיעור הבא, להתראות לכם.